אז שלום לכולם, קוראים לי תמרה, אני מעמותת ויגן פרנדלי. לא יודעת אם צריך אותי אחרי הסרטון, אבל אני אנסה להרחיב קצת. כמו שבאמת ראיתם, ויגן פרנדלי היא עמותה צעירה שהוקמה רק לפני שנתיים וחצי, במטרה ראשונה להנגיש ולהקל על הבחירה לחיות אורח חיים טבעוני בישראל. פשוט נמאס לנו לשמוע את המשפט, אני יודע שזה חשוב, ניסיתי להיות טבעוני, אבל פשוט לא היה לי מה לאכול. אז החלטנו שאם זאת הבעיה, אוקיי, נפתור אותה. ובאמת, כמו שראיתם בסרטון, ואני מאמינה שאתם גם מרגישים סביבכם ביום-יום, ישראל היום היא אחת המדינות הנגישות והעשירות מבחינת היצע טבעוני, בעיקר קולינרי. סליחה. אני מספיק ידיים. חושבת שאני אמשיך ללא המצג. זה בסדר. אז כמו שאתם אולי מכירים, באינדקס ויגן פרנדלי קיימות היום מעל 300 מסעדות שקיבלו את התו בכל רחבי הארץ. רשתות מובילות בארץ הכניסו תפריטים טבעוניים, אם זה קפה גרג, קפה ג'ו, קפה נטו, פיצה דומינוס, וניליה אייסברג, וגם אלדו תקבל את התו בקרוב. תודה. כן, כן. לא הכנתי את עצמי לכל כך הרבה ידיים. וכן, יש לנו עוד הרבה כאלה שאנחנו עובדים איתם בהמשך, ותשימו לב שגם רשתות שאין להם את התו עדיין לא יכולות להרשות לעצמם לא להכניס מנה טבעונית לתפריט, גם הם עוד לא ממש הבינו שסלט טונה בלי הטונה זה לא ממש מנה שאנחנו רוצים לאכול. מעבר לזה, כבר מעל 1,000 מוצרים מסומנים עם התו הטבעוני בבתי הטבע וברחבי הסופרים, כדי שתוכלו להוריד את המשקפיים שלכם סוף סוף מהרכיבים. סליחה, הוא עוד שנייה. ובאמת, אנחנו גאים מאוד להגיד שהיום אין טבעוני בארץ, לא משנה אם זה בתל אביב או בכל רחבי הארץ, שיכול להגיד שהוא לא יכול להסתדר בחוץ ואין לו מה לאכול. אז באמת, הנגשה זה חשוב. אבל לאורך כל הזמן שלנו בעמותה, המטרה הראשונית הייתה לחשוף את מה שמתרחש מאחורי בתי המטבחיים, ולחשוף את הקהל הישראלי לסבל ולמה שעובר על בעלי החיים האלו כל יום. ב-2014, כמו שאתם מכירים, יצאנו עם כמה וכמה פרויקטים שמממשים את המטרה הזו. מי מכם ששמע על אתגר הקובייה, קובייה שעמדה ברוטשילד והצליחה להעמיד קרניסטים מושבעים בתור במטרה לצפות בסרטוני שחיטה וסרטונים מהתעשייה. חשוב שתדעו שהמטרה בפרויקט הזה היא לא רק העשייה הנקודתית, אלא בסופו של דבר לערוך את התגובות לכדי סרטון שהמטרה שהוא יהיה ויראלי ובתקווה יגיע גם לתקשורת ולאלפי צפיות ברחבי הרשת. מעבר לזה, ב-2014 ערכנו את המסע הטבעוני. כמו שאתם מכירים, היה קמפיין מילקאוט מאוד גדול של 50 סופרים ברחבי הארץ שחולקו בהם פליירים וטעימות של מאכלים טבעוניים. יש לי פה, סליחה. אני אגיע לזה עוד שנייה. היה קמפיין, כמובן, עדות של אימא של רותם סלע, וההבאה של גרי אורובסקי לארץ לסבב של הרצאות, דבר שהיה בהחלט מדהים. ויש עוד המון שאנחנו רוצים להגיע ולעשות. הדברים האלה תלויים הרבה הרבה בתקציב, אבל הם תלויים בעיקר בעזרה שלכם. חשוב שזה משהו שתדעו. אז באמת, כמו שאתם זוכרים את המסע הטבעוני, יש לנו רצון לקיים קמפיין שנקרא טבעונות בדרכים, לקנות איזושהי מסעית שתהיה שלנו 365 ימים בשנה. שאת המסעית הזאת יוכל כל פעיל או כל מתנדב להיכנס, להתניע את הרכב ולהסתובב בכל רחבי הארץ עם סרטונים שיוקרנו על גביה, לחלק אוכל פלייר עם הסברות, כל דבר שעולה על דעתכם. הדבר הבא, באמת, הרבה חבר'ה באופן פרטי התחילו את זה, ואנחנו רוצים ממש להגדיל את הנושא הזה של טבעונות חוצות. תארו לכם שאתם נוסעים בכביש, עומדים בפקק ורכב לידכם עוצר, כשכתוב עליו שלט ענק של למה ללטף אחד ולאכול את האחר. שנית, אתם הולכים ברחוב וממרפסת או מכל המרפסות מסביב תלויים שלטים של 15,000 אפרוחים נגרסים בשנה, פשוט כי אין מה לעשות איתם. המטרה היא באמת להגיע לכל מקום, בכביש יראו אותנו, בפייסבוק יראו אותנו, ברחוב יראו אותנו, פשוט הם לא יוכלו להתחמק מהמציאות.
והקמפיין השלישי, הפרויקט השלישי, סליחה, שאנחנו מתכננים, פרויקט של הרצאות מאוד רחב, שיהיה לא רק בבתי ספר ומוסדות לימוד, גם בשנות שירות, מכינות, מקומות עבודה, חברות הייטק. כבר התחלנו עם הנושא הזה ואנחנו רצים איתו. דבר נוסף שרציתי לציין, שתדעו שכל הקמפיינים שלנו והדברים שאנחנו עובדים עליהם, המטרה היא בסופו של דבר להגיע לתפוצה כמה שיותר רחבה, ואנחנו הבנו שתפוצה רחבה אפשר להגיע לה בעיקר באמצעות הרשת. אנחנו לומדים כל הזמן איך לנצל את המדיות החברתיות ואת הרשתות ואת האינטרנט לטובתנו, ולפתח עוד ועוד קמפיינים שיוכלו להתפרס בצורה הזו ולהגיע לעשרות אלפי אנשים ולהשפיע עליהם. כן, זה היה ההרצאות. טוב, אז תראו, באמת שהצגנו פה המון דברים ועשינו המון עבודה, אבל חשוב שתדעו שזה עוד ממש קצה המזלג. יש, כמו שאתם יודעים, מיליון בעלי חיים שנרצחים כל יום, תרנגולים שמעוותים גנטית ונשחטים, עגלים שמופרדים מהאימהות שלהם, ואנחנו לא יכולים להישאר שאננים לדברים האלה, ואנחנו באמת באמת זקוקים לעזרה שלכם. כל מתנדב, כל אחד שרוצה לקחת חלק, אנחנו מאוד נשמח. אז אם אתם באמת פרויקטורים, יזמים, אנשי תוכן, מעצבים, עורכים, כל בן אדם שרואה שהוא יכול, גם כל אחד שפשוט מרגיש שיש בו את היצירתיות ואת היכולת להשתלב בפרויקטים הגדולים האלה שיש להם פוטנציאל אדיר, אתם ממש מוזמנים לפנות אלינו באתר, בפייסבוק או כאן בשולחנות העגולים. זה הכל, תודה רבה.